מעט לדבר כאן היום. מתי יודעים שכנס הוא כנס טוב? כשאני הולך לישון בערב קודם ומתחשק לזרוק את ההרצאה, זה רק להגיב לדברים שנאמרו כאן אתמול והיום בבוקר. אני לא אעשה את זה, בין השאר כי אני הג'טליג כפול, גם טסתי טיסה שלא יצאה. הקורונה חיסרה את ההתמודדות, את היכולת להתמודד עם ג'טליג כבר. גם את הג'טליג ששם לא פתרתי וגם ההתמודדה, אז אני אקרא מה כתוב שלא כדרכי כל כך, ותסלחו לי אם זה לא בשם הקבוצה. מזה זמן אני שואל את עצמי אם המשפט המודרני אינו תופעה בורגנית במודע. כלומר, הוא אינו רואה את האדם שרוי באיזה מצב פתולוגי של חטא, או לפתחו של חטא, שממנו על האדם להיגאל, ואינו מתייחס למציאות, בניגוד לתפיסות משיחיות, כזמנית. אונס כותב שהמשפט פועל מנקודת מבטו של האדם הרע. אבל תכלית המשפט איננה לבאר את הרוע, להפך, הוא מקבל את הרוע כנתון, ומנסה לתפקד בהינתן הרוע. מבחינה זו המשפט הוא התזה של המודל הטרנספורמטיבי שמשותף למרקסיזם, לפסיכואנליזה וגם לביקורת המודרנית של ניטשה. המבנה של תיאוריות אלו תיאולוגי, גם כשהן מתנגדות לדת, גם כשהתיאוריות האלה מתנגדות לדת, אבל של המשפט הבורגני לא. איך זה מסתדר עם ההיתכנות של משפט שמתפקד במסגרת של דת משיחית או אסכטולוגית באופן אחר? איך המשפט העברי מתמודד עם אסכטולוגיה עם הבנת חוויית הזמן המשיחית? ההרצאה הזו אני מבקש להציג ולברר את מה שאני רואה כמטר בסיסי, פורה או הרסני, זה אני לא יודע, בפנומנולוגיה של תורת המשפט העברי. פירוש ההתמקדות הפנומנולוגית הוא שלא התמקד כאן בניתוח האנליטי של תורת המשפט, הג'ורספרודנס של המשפט העברי, אלא אנסה לברר את הרלוונטיות של הניתוח האנליטי לחוויית המשפט העברי. מי אנחנו כאשר אנחנו אנשים משפטיים, ולא רק אנשים חומריים, דתיים, המפגש עמו ועם יומרותיו להיות מצד אחד שיטת משפט שלמה, עשירה וקוהרנטית, ומצד שני ביטוי מרכזי לחוויה ולחיים הדתיים היהודיים בתוך דת של מצוות מעשיים. אני מזכיר את הביקורת של קאנט בספרו ביקורת הדת בגבולות התבונה בלבד, חזרה על מאמר קודם שלו, על מה שרק הלגליזם הפורמליסטי של היהדות, תפיסה שהיא תקרא נתן מספינוזה, ההתמקדות של הדת בתכנים נורמטיביים, כלומר במצוות מעשיות, המתרחשות בעולם הזה, חוסר הטרנסנדנטיות של היהדות, שקיומן אינו תלוי בהתכוונות בהכרח, אלא במעשה רוקנה לדעתו את היהדות מתוך מלוכני. הבעיה של היהדות, לביקורתו של קאנט, היא שלא, הבעיה היא לא שאינה מצליחה להתעלות לידי פילוסופיה מוסרית מספקת, הבעיה שלה שאפילו לא מצליחה להיות דת. היות שנקודת המוצא שלי ביחס ללגליזם הפורמליסטי דומה, אך מסקנתי ביחס לחוויה הרוחנית הפוכה, אני צריך להיות מסוגל להבין ולהצדיק אותה, זאת לא בתור חוקר דתות שאינני, אלא בתור משפטן. אני רוצה לעשות קפיצה מתודית רגע ולהסביר, הצעה זו היא קצת יותר הקדמות מושגיות ממה שצריך אולי, כי אני רוצה לומר דבר מסוים, ואני לא רוצה שזה יתבלבל עם דברים אחרים. ההקשר הכללי של הארגומנט הזה הוא מה שנמצא למשל התואר. אתמול וכמה מהם, כל ההרצאות כמעט התיאולוגיה הפוליטית. תיאולוגיה פוליטית היא שיח שרואה את התופעה הפוליטית בעיקרה כתופעה תיאולוגית. מקורותיו רבים בתורת המדינה הרומית, שם הנאמנות לאלים נתפסה כחובה אזרחית, לאו דווקא דתית, בשל החשש מתגובת האלים ולהתפשטותה של כפירה. והמשכו ביחסים המורכבים לפחות במערב, בין כנסייה למדינה שהתלבטו בה כל הזרמים הנוצריים. הבנתי לא לסכסוך המוסדי על כוח, פולמוס ואינסיון בסיתור וכדומה, אלא לעצם ראיית המדינה בסתריה, כשרואים במתח בין היותה ביטוי ומיניאטורה של הסדר הקוסמי, עם היותה ביטוי לערכים אנושיים קונטינגנטיים, רצון, זהות, ביטחון, רווחה, אגרסיביות ורצון לעוצמה. במאה ה-20 התיאולוגיה הפוליטית חפה בעיקר לתיאוריה של חילון הריבונות האלוהית וכניסת הריבונות הפוליטית לרובריקה הזו. זו הייתה עיקרה של הביקורת הפוסט-קתולית של קארל שמיט על הפוזיטיביזם המשפטי היהודי של קלזן, אתם רואים איך שלא זה, אנחנו מבינים אותם טמטמות, ששמיט ראה בו במושג הפונקציה, בגרונור שלו, ניתוק של המשפט ממקורותיו המטאפיזיים, המטריאליים וההיסטוריים, ניתוק פתולוגי, שרק עם גולה, אוניברסליסטי ומנותק כיהודים, שמשפטו בציקלונו ואינו נקוע בארץ, בדם ובהיסטוריה קונקרטית, יכול לייצר. מי שרוצה איזושהי אנלוגיה לזה, זה דומה קצת לביקורת של וגנר על מאיירבר ועל מנדלסון, מוזיקה אוניברסליסטית שלא נטועה במיתולוגיה, נכון, נכון, וגנר. מוזיקה צריכה לבוא מהדם, מהמיתולוגיה, מהזהות של העם, והקומפוזיטורים היהודים לא רק עשו את ה...
איפה שהמשפטנים היהודים עושים את הפוליטיקה הריבונית, שם הקומפוזיטורים היהודים עושים את המשמעות העמוקה של, של מוזיקה. ו... תיאולוגיה פוליטית רלוונטית לנושא דיונינו, וזו הבהרה כאן, כי צריך לעשות את זה מהתורת משפטית, רק במידה הבאה אנחנו מקבלים את זה שהמשפט הוא תופעה פוליטית. איני רוצה לשים ראשי בין הניצים התיאורטיים בשאלה הזו, שהופכת מדי פעם לשאלה קרינית. למשל, ביחס לפסיקות בתי המשפט העליונים של ישראל ושל ארצות הברית לאחרונה. זה מרתק לראות איך שיש בארצות הברית עכשיו ממש ויכוח של ייקוש תורת משפטי, כשאנחנו רואים את שופטי המיעוט הליברליים, שופטות המיעוט הליברליות. בבית המשפט העליון מופיעות, לאחרונה הופיעה השופט אלנה קיגן באוניברסיטת נורת' ווסטרן, וניסתה להצדיק לא את פסיקת הרוב בשאלות של הפעולות, אלא לטעון שגם פסיקת הרוב היא פסיקה משפטית ולא רק נקיטת עמדה פוליטית. זה נורא מעניין לראות את את הכמעט דיספר שלה מנסה להגן על המוסד שבתוכו היא עובדת, תוך כדי זה שהיא מנגדת למה שעושה באופן מהותי. במודרנה אנחנו מכירים מצד אחד אסכולות הרוב במשפט תופעה עצמאית לחלוטין, שגם אם יש לה ממשק עם הפוליטי, הרי כשלעצמה איננה תופעה פוליטית. מהפורמליזם החמור של המאה ה-19, במידה מסוימת התיאוריה של קלזן, הרגישה הכלכלית למשפט וכדומה, ובצד זאת זרמים רדוקטיביים, עם עושים שטחים כגון critical legal studies, אשר בעקבות ההבחנה המרקסיסטית בין התשתית הכלכלית של יחסי הייצור ובין מבנה העל, מבצעים רדוקציה של התופעה המשפטית לתופעה הפוליטית. אני אסתפק באמירה שככל שהמשפט הוא אחת המערכות המרכזיות למניפולציה של כוח בחיים הקולקטיביים, ודאי שאי אפשר להתעלם מההיבטים הפוליטיים שלו, אך מכך לא נגזר שהמשפט הוא רק פוליטי ושאין לו סטרוקטורות עצמאיות משלו. והיום אני מדבר על הסטרוקטורות האלה, לא על הסטרוקטורות האלה. זו גם הערה ביחס לתיאולוגיה פוליטית, או מה שאפשר לקרוא לו תיאולוגיה משפטית. גם אם הפוליטיקה רוכבת על התיאולוגיה, ולכן גם המשפט, אין פירושו של דבר שהפוליטיקה או המשפט הם רק מבנים תיאולוגיים, כמו שתיאולוגים למשל ג'ורג'ו אגמבן. כמרצה לדיני חוזין, אני מקמת את מצחי וכואב לי כמעט פיזית כל פעם שבית המשפט משתמש ברטוריקה של קדושת החוזה, נניח לעניין הזה להתעתה. ככל שהפוליטיקה היא תיאולוגיה מחולנת, ככל שהריבון הפוליטי מתיימר להחליף את הריבון הקוסמי, וכך נמצא מחוץ ומעל החוק, ומסוגל למעשי ניסים, נכון, היוצא דופן, האקספשן הריבוני, המקום שבו הריבון איננו כפוף לחוק, זו מהותה האמיתית העמוקה של הריבונות. על פי שמית הרי שגם המשפט מתקיים במתח של כוח וחוק, נורמה והפתח. במרכז הרצאתי, הניסיון לאפיין את מה שאני רואה כמתח בסיסי או אחת מכמה מתחים בין היבטים מכוננים של המשפט העברי ויחסו לדת היהודית. טען שלמשפט המודרני יש מבנה, סטרוקטורה בורגנית. לא במובן האידיאולוגי, אלא במובן של התפקיד של המשפט בחיי אנוש, חברה ועם. וכי מבנה זה מאפיין גם את המשפט העברי. זה מבנה שמחויב ליציבות של המציאות. אני אעזור כמה פעמים על באופן גס ניתן לומר שזהו תנאי כפול. אחד, המציאות יציבה מבחינה אונתולוגית, היא נמשכת אל תוך הזמן. שתיים, המציאות ברת הכרה מבחינה אפיסטמולוגית ופרשנית. והיכולת האפיסטמולוגית עצמה איננה תלויה עצמה. זה לא שבגלל שעובר הזמן נגרעת היכולת האפיסטמולוגית שלנו להכיר את העולם והמשפט. בניגוד למשפט, לדעת יש מבנה אסכטולוגי. המציאות שלה היא זמנית ו... נחוות ומתקיימת ביחס למציאות מדומיינת אחרת לגמרי. הזמן נברא ועתיד להסתיים. הזמן עצמו הוא זמני. אין לה יהדות את תפיסת הקרונוס העצמאית שהייתה בתרבות היוונית. אנחנו חיים בתוך זמן שיפסק מתישהו, יבוא לסיומו, ואז יתחיל הזמן המשיכי, והמציאות תשתנה באופן רדיקלי. עובדים בראיית העולם הבורגנית שכל כולה בנויה על התמדה של המציאות שאנחנו מכירים אותה ויכולת לתפקד בתוכה. לכן, זה כשבני התקשר אליי והזמין אותי, החלפנו קצת רעיונות על מה לדבר עכשיו, אמרתי לו שאני עוסק עכשיו בפרויקט גדול, מבחינתי גדול, אולי בסוף לא יצא עם זה כלום, על יחסים במשפט וזמן, אז הוא אמר, טוב, לא דבר על זה.
אני רוצה להציג שלושה סוגי זמן. זמן משפטי, שזה בארגומנט שלי לזמן הבורגני, זמן דתי או תיאולוגי, וזמן משפטי. בנוסף, בתיאוריה אנחנו מכירים את הדבר שאפשר לקרוא לו זמן תהליכי. הזמן התהליכי מהווה חילון של הזמן התיאולוגי בתיאוריה ביקורתית מודרנית. להקדים את המאוחר, הזמן המשפטי הוא סטטי. המשפט והמשפט המודרני בעיקר חי בתוך זמן סטטי. עכשיו זאת טענה נורא מוזרה כשאנחנו חושבים עד כמה המשפט רווי בהתייחסויות לזמן. המון זמן במשפט הרי, עד כמה מעבר הזמן משמעותי במשפט, אבל הטענה שהיא לא שהזמן הוא לא משמעותי במשפט, אלא שהמשפט עצמו, הסטרוקטורות והמציאות שלו, האפיסטמולוגיה שלו, הן סטטיות ואינן תלויות זמן. במידה והסטרוקטורות הבסיסיות של המשפט משתנות, הרי זה בגלל תהליכים שמתייחסים מחוץ לזמן המשפטי. אחת הדוגמאות שאני רואה שאני חייב, זה הרדיקליזם של המהפכנים הצרפתים של 1789, שאחת הפעולות הראשוניות שלהם הייתה לעצור את הזמן, נכון? הם הציעו את הזמן מחדש. הם נפטרו מהלוח הגרגוריאני והתחילו לקרוא לזה אן דה לה ליברטה, השנה אן דה דה לה ליברטה, וגם את שמות החודשים הם החליפו וגם את שמות הימים החליפו. מה שהם השאירו את שמות העונות, זה מאוד מעניין, כי העונה לא הייתה שם פורמלי, אלא הייתה שם עממי, וזה החזיק מעמד עד 1806, עד שהגיע נפוליאון וחידש סדרי עולם, החזיר את הלוח הגרגוריאני. מבחינת המשפט הזמן הוא נתון, הרי שמבחינת הדת הזמן נברא. וזה נתון קריטי בהבנת המציאות, שיש לה גם ביטוי בדקדוק של השפה, וכאן אני אפנה, לא יודע, זה היה מאמר שלי שמדבר על המחויבויות המטאפיזיות של ההיאו, שפורסם בביבליקל סטאדיז לפני כמה שנים. הזמן נמצא בתוך הדקדוק, הוא נמצא בתוך הדקדוק, מכיוון שכשאנחנו עושים פעולה, אנחנו משתמשים בהטיות הפועל, ההטיות הפועל שלנו חיות בזמן. ולכן כשתרגמו, למשל, בקינג ג'יימס, תרגום של, של, של הפסוק, כתוב And God said, let there be light. אבל זו טעות, מכיוון שאנחנו אומרים God said, אנחנו מייחסים לבורא פעולה בזמן, אבל הזמן עדיין לא הייתה קיים, כמובן שהפעולה של הבורא היא לא בתוך הזמן, ולכן צריך למצוא איזושהי אמצעי לשוני, לדבר במה שיוונים קראו לו מוד אוריסטי, מוד של פעולה טהורה שאיננה מתרחשת בזמן. אני אומר שהוויהי יש לו את היכולות האלה, וניתן עושים את זה באנגלית, זה פשוט לא קיים, לא באנגלית, לא בשפות רומניות, קצת בשפות סלאביות, יש אפשרות מסוימת לדבר על פעולה טהורה שאין לי תמיד קיימת בזמן. חשוב מכך, כמו שאמרתי קודם, לזמן יש פג תוקף. בשלב מסוים המציאות עוברת היפוך רדיקלי מכפיפות לזמן לאי כפיפות לזמן, כאשר הזמן המשפטי מוחלף על ידי הזמן המשיחי. אנחנו חיים בתוך מערכת של שניות. מצד אחד יציבותו ההכרחית של הזמן המשפטי, ומצד שני אי-איותו, תחימתו באמצעות הזמן או הלא זמן. Take your time. Where should I take it? When should I take it? טוב, אני רק אולי אגיד שזו שאלה שעולה בזמן. בזמן האחרון פורסמו הרבה מחקרים על הזמן בספרה של שרית קטן גריבץ על Time and Difference in Rabbinical Judaism, פורסם לפני שנתיים בפרינסטון University Press, Time in the Babylonian Talmud של לין קיי, שפורסם שנתיים לפני כן בקיימברידג' יוניברסיטי פרס, ויש הרבה מאוד התעסקות, זה באז של התעסקות עם זמן מדומיין, זמן נרטיבי, זמן א-זמני, כפי שהוא מופיע במבנים שונים של הספרות ההלכתית. אני רוצה, כדי להבין את האפיון הבורגני של המשפט, להבין קודם כל את אופיו הלא תיאולוגי של המשפט המודרני. משחולן המשפט המודרני, שהקטגוריות הנורמטיביות העיקריות שלו הן איסור והיתר, סנקציה ובטלות. נדחקו הקטגוריות של חסד, נאצלות, נדיבות ואהבה אל התחום הפרטי. כלי העבודה של המשפט השתכללו מאוד מבחינה אינטלקטואלית, אבל הידלדלו מאוד מבחינת הנפח והעומק הנורמטיבי שלו.
גם מושג היסוד של המשפט הליברלי המודרני, כבוד האדם, אינו מציל את המשפט הליברלי מהדלות היחסית הזו, היות שהוא אינו יוצר דיספוזיציה, אלא רק אימפוזיציה. זאת אומרת, זה לא אופן שבו אנחנו צריכים לחשוב, אלא זה באופן שבו מחייבים אותנו להתנהג. הכבוד מהווה את אמת המידה הראויה, יש יאמרו המינימלית, כשאנחנו רוצים למדינה, להתייחסות לזולת. מעמדו הנורמטיבי של הכבוד, הן במשפט הציבורי והן במשפט הפרטי, מבטא תביעה חיצונית להכרה באישיותו השווה של הזולת. כמו אצל קאנט, יותר דיוקציה ממשיכה, הנורמטיביות של הכבוד נתפסת בעיקר כמגבלה שמוטלת על הרצון, על התשוקה ועל הליבידו, על האנרגיה. כבר היינה בזמנו, העיר במרירות, אמר שאצל קאנט רק מנובל יכול להיות אדם מוסרי. למה מנובל יכול להיות? אדם שנטייתו הטבעית היא לעשות את הטוב, הוא לא אדם מוסרי, כמובן שהוא פועל בהתאם לנטייתו הטבעית. אין שמה, הוא לא פועל על פי חובתו, הוא פשוט עושה באופן ספונטני את הטוב, וזו פעולה שהיא חסרת משמעות מבחינה מוסרית. ומה זאת המנובל שמצליח להתגבר על נטייתו הטבעית ולעשות את הטוב, הוא הפרדיגמה של האדם המוסרי. האהבה פועלת כמובן אחרת לגמרי, היא אינה אילוץ המכפה על הפעולה אלא האנרגיה הפנימית שלו. המשפט המודרני מכוון לטובת האדם, אבל לא לגאולתו. הוא אינו מחליף את הדת ואין לו כהנים. השופטת פועלת כאן. אופני פעולתה עם ההוויה הארצית על המחויבות הנורמטיביות ההיסטוריות, הדמיון והגרעת העתיד, הכלולים בה. מבחינת המציאות, מבחינת המשפט, המציאות היא מלוא אופק ההוויה. שכר ועונש ניתנים בעולם הזה. יש במשפט המודרני א' מבנים תיאולוגיים רבים שנותרו בו, אני חושב כאן על השפעת עדים, שדיברנו על זה קצת אתמול, השפעת שופטים וכדומה. מימד חילוני אינהרנטי, המשפט אינו מחליף את הדת, היות שאינו מכפיף את הקיום המציאותי לערכים טרנסצנדנטיים. לאמירה כמו של ישו שיציר בפני תלמידיו, מלכותי איננה מן העולם הזה, המשפט עונה שלי כן. ההיבטים ההומניסטיים שבמשפט, להבדיל מההיבטים הטוטליטריים שבו הם אוהבי מציאות, והמנונם יכול להימצא במילותיו של אורי צבי גרינברג, באמת שיר מאוד יוצא דופן במכלול יצירתו של, של הצג, שנקרא תפילה אחרונה, יש שם את הבית המופלא הזה, באמת. כשאומרים שאין כישוף בעולם יש. ואם גזרו מפיך, בא לי גם יצחנו בגבות. ואם גזרו מפיך, כן? בא לי גם יצחנו בגבות. לא נגיע עד שאנחנו רוצים להגיע, מה שלא אומר שלא צריך לעשות כל הזמן. ולא נעפיל על שלבים בסולם הזהב שבחזון. תננו ונכרה ברית עם אדמתך החיה בעמק האדם היפה. בהיסטוריה העמוקה, תופעת הריבונות הפוליטית דחקה את השופט מעמדת ההנהגה הזמנית שלו. אמרנו זה קודם קצת. כשכפו בני ישראל על שמואל למשוך עליהם מלך, הם קטרו באחת את המסורת האנטי-מוסדית שהנביא הקשוח והערמומי ערער בעצמו, שיבת מדורי גיהנום שהוא העביר את שאול, שלפי השופט העם הינו הדבר הקרוב ביותר למנהיגות פוליטית לאומית מעבר למנהיגות השבטית. אהוד בן גרה, דבורה, גדעון שהטיח בעם, לא ימשול בכם, אני בכם ולא ימשול בני בכם, סיפקו לעם את פונקציית השלטון האלמנטרית ביותר, פתרון סכסוכים בדרכי שלום מוסכמות. אפילו בסופורו של שמשון, איש המלחמה, אשר בין פעולת גרילה אחת למשנה, שפט את ישראל 20 שנה, בית דינו של שמשון, ואשר האידיוסינקרטיות שלו הפכה אותו לאנכרוניזם בזמנו, בגלל שהוא היה מבוסס כל כך על הקריזמה האישית ולא על שום מבנה מוסדי, ולכן לאחרון השופטים. הפונקציה של צורת המנהיגות הזו הייתה לשפוט, לא לדאוג לרווחה או לחינוך, אלא לצדק, להילחם כשצריך, אבל אין עניינו של השופט להגיע לגאולה רוחנית. האדם לא נתפס כשרוי בחטא או כלוא באיזה מצב פתולוגי, ממנו הפוליטיקה אמורה לגאול אותו, כפי שאנחנו מכירים מנרטיב הבסיסי של הנצרות. מבחינות רבות, השיפוט הארכאי הוא עינוי פוחו של השיפוט המודרני, ולא המשך שלו. בעוד סמכותה של השופטת המודרנית והלגיטימציה שלה נובעת מהשתייכות מוסדית, השיפוט הארכאי מבוסס על קריזמה, תכונות אישיות, נרטיבים של בחירה אלוהית, אבל כאשר התשוקות של היחידה הקולקטיבית, לפחות למה שאפשר לקרוא לו היסטוריה, כשאדם קם בבוקר ומרגיש שהוא עם, כל זה נהפך על פניו, והשופטים נושרים מן התנופה ההיסטורית. גיבורי התרבות וההיסטוריה של האתיקה העתיקה המאוחרת של ימי הביניים ושל ראשית העשת החדשה הם מנהיגים, מגלי ארצות, סוחרים, ממציאים, כל האנשים שיורם דיבר עליהם. אפילו מדענים, אבל לא שופטים.
עד ימינו אנו, עד שהמשפט כעתד גובר על השיחים הנורמטיביים האחרים, ונעשה לשפה הנורמלית של יחסים החברתיים, לאופן המשותף היחידי כמעט שבו מדברים על חיים ומוות, צדק וחירות, כבוד והדרה ושיתוף. עכשיו אולי כמה מילים על זמן דינמי. המשפט פועל בתוך מציאות שהיא תלוית זמן, משפט עברי, כסטרוקטורה בסיסית שלה, כשאנחנו מכירים בתוקף האונתולוגי, לא רק מטאפורה, של אחרית הימים, אנחנו מראים בכך שהמציאות היא זמנית, ותשתנה באופן רדיקלי בבוא הזמן המשיחי. שאז הזמן הזה, הזמן המשפטי, שאנחנו מייחסים לו כל כך הרבה חשיבות עכשיו, שאנחנו מתעסקים איתו, שאנחנו חיים בתוכו, שהוא המקצוע שלנו, והחשיבה שלנו, והחלומות שלנו, והדמיון שלנו, פשוט יגיע לקיצו ויחדל להתקיים כסטרוקטורה של המציאות. המשפט יחדל, מכיוון שיצא להיות רלוונטי. לעומתו, במשפט המודרני, הזמן הוא סטטי. בתורת המשפט המודרני, הזמן הוא סטטי. הזמן הוא משהו שהמשפט הוא עליו, חל עליו. כמובן שהזמן משמעותי, גם במשהו סטטי, בכל שיטות משפט ומשפט העברי. בגדר זה, גם למשל, כשחוק החוזים קובע שניתן לקבל הצעה חוזית רק תוך זמן סביר, ושלאחריו ההצעה פוקעת, ושוב, לא ניתן לכרות חוזה. זה אינו מעבר הזמן כשלעצמו שמפקיע את תוקפה של ההצעה. הזמן הוא סטטי, גם שהוא עובר, הוא עובר, אבל זה לא הזמן שעובר, שהוא הדבר האופרטיבי. ההצעה פוקעת כי יש שלב שבו כבר אין להחזיק את המציע אסיר להצעתו. שעבר זמן ועוד זמן, המציע רשאי לראות את עצמו חופשי מקבילתו לכוח הקיבול של הניצה, גם אם הניצה לא דחה את ההצעה באופן אקטיבי, של ביטול חוזה ושל הפרתו על ידי אחד הצדדים. אנחנו, בני החוזים שלנו, קובעים שאפשר לבטל חוזר, נפגע רשאי לבטל חוזה רק תוך זמן סביר. הזכות הזו לבטל את החוזה לא עומדת לו מעבר לזמן סביר. וזה בניגוד לזכויות אחרות. הזכות שלו על פיצויים, למשל, איננה מוגבלת בזמן מלבד התשנות הזכויות הכללית. אז אין כוונתי עוד פעם לומר שהזמן הוא לא מרכיב אופרטיבי בתוך איך שהזמן עובד. יש המון זמן במשפט. משפט רווי זמן, אבל המשפט עצמו קבוע. בעצם זה שעובר זמן לא קורה שום דבר למשפט. מעבר הזמן שלעצמו לא עושה שום דבר לתפיסת המשפט. וזו יסוד של המחשבה המורגנית, שערך היסוד שלה זה יציבות. שהדברים יישארו כתובים, אפשר לתכנן את העתיד. הזמן הוא מימד, לא השחקן הראשי. התקפות של הוראות הדין עצמן אינן תלויות זמן. לחוק אין פג תוקף. וגם הוראות שעה בכלל זה, כי הוראת שעה או המת הדין לפי הוראת שעה פוקעת בבוא השעה, אינה פוקעת כשלעצמה. לדין יש מבנה תיאולוגי מבחינה זה שיש לו תחילה בזמן במעשה פיאט. נכון, המחוקק כותב, תקראו כבר דבר חוק, יהיה כתוב למטה, מה יהיה כתוב? יום תחולתו של חוק זה ביום פרסומות, או 30 יום, או 90 יום, אחרי שחתם עליו, ויש את פעולה של הפיאט, של היהי. אבל היהי הזה הוא חד כיווני. אין לו חד בצד השני. חסין בפני המעבר הזמן הוא רדיש. אפילו דוקטרינת הדסואטודה, שריקה הדרגתית על ידי פקיעה של הוראות דין שהיא בגדר אות מתה, אינה תוקעת את עידותיה במעבר הזמן כשלעצמו, אלא בציפייה המוצדקת של הכפופים לדין, שדין לא יושם, שדין שלא יושם על מקרים רבים לפניהם, לא יושם במפתיע עליהם. הלכה יש כמובן הרבה מאוד וריאציות שיש התייחסויות לזמן, מצוות שהזמן קרמן, פטורים, כרונולוגיות, במקביל למצוות גיאוגרפיות שיש לקיים רק במקומות מסוימים, אבל לא צריך לבלבל ממד הזמן עצמו לדברים שמתרחשים פה. אני רוצה לעבור לומר כמה מילים על מה שאפשר לקרוא לו זמן תהליכי. אולי אפילו לפני כן, לתת איזושהי דוגמה למה אני קורא לשינוי של הסטרוקטורות של המציאות. מי שהתחיל את זה היה ניטשה, מכיוון שכל הפילוסופיות של תקופת ההשכלה קיבלו למשל את הפסיכולוגיה האנושית כנתון קבוע. אצל מיל, בנטם, הובס, לוק, תכלית המשפט והפוליטיקה היא להביא לידי רווחה אנושית בהינתן מה שגורם רווחה לבני אדם כעניין נתון. כפי שמיל מפרש, ההדוניזם הפסיכולוגי הופך להדוניזם אתי. גם אצל קאנט, הנתון הנורמטיבי הבסיסי הוא נטייתו של האדם לפעול מבחינים הדוניסטיים. קיבל את זה. בעוד שרצון שלו מסוגל לדכא זאת ולפעול באופן לא אינטואיטיבי, אלא תבוני מתוך הכרת החוק המוסרי.
אבל הרדיקליות של הביקורת הניצ'יאנית של המודרנה, אולי אני חושב שהאדם הראשון שחשב את זה, נוצא בדיוק בנקודה הזו. ניצ'י אינו מקבל את הפסיכולוגיה האנושית כנתון קבוע, שהוא לא תלוי בזמן. כשכינה את התועלתנות פילוסופיה היעה לחזירים, כוונתו הייתה שהתועלתנות מתייחסת למבנה הפסיכולוגי של האדם כבלתי ניתן לשינוי. לשיטתו של ניצ'י, בידי האדם לשנות את הפסיכולוגיה הפגומה, ההדוניסטית, העלובה שלו, את הטינה שלו, הרסנטימנט כלפי בעלי העוצמה, מוסר העבדים שלו, לא היה לו מושג איך עושים את זה, הוא לא יתאמר להגיד שהוא יודע איך עושים את זה, מותר בלתי שלם, אבל המחשבה הזו שהתכלית של הפילוסופיה היא לא להביא לרווחתנו, אלא לשנות אותנו, היא באמת רעיון, אני חושב, מאוד דתי בתוך כתיבתו של אחד מהאויבי הדת הגדולים ביותר. במילים אחרות, ניטשה בעצמו חי בצילו של האלוהים המת שהוא כתב עליו במדע הליסט. הזמן האחרון שאני רוצה לדבר עליו הוא זמן תהליכי. זמן תהליכי ניתן להגדיר באמצעות מבט על שלוש גישות ביקורתיות רדיקליות. אלה רק דוגמאות, המרקסיזם, הפסיכואנליזה והגניאולוגיה הניצ'אנית, אני לא אוסיף לדבר עליה. קחו למשל את המבנים האלה, מבנים של גאולה. בכל התיאוריות הביקורתיות של תחילת סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, אנחנו מוצאים את הפילוסוף, הרוגה, הנביא, איך שלא תרצו אותו, מזהה איזושהי פתולוגיה בסיסית של המצב האנושי. אצל מרקס, שיגן את המטאפיזיקה שלו ביחסי ייצור הכלכליים, הפתולוגיה הבסיסית של החברה הקפיטליסטית היא תופעת הניכור של האדם מעצמו. המערכת הקפיטליסטית, במערכת הקפיטליסטית הפועל, באמצעות עבודתו שבה הוא משקיע את אנושיותו, מייצר את אמצעי הדיכוי שלו עצמו. הגאוניות של הקפיטליזם היא כפולה. הוא אינו זקוק לאמצעי כפייה אלימים, והוא נחזה להיות בלתי אידיאולוגי, אלא ברירת מחדל של נוצרת באופן אוטומטי מהמצב, מהמצב הטבעי. אז יש את הפתולוגיה של הניכור, זה נורא מעניין לחשוב על מרקס בתור פילוסוף אקזיסטנציאליסטי בעצם, שהקדים את האקזיסטנציאליסטים של אחרי מלחמת העולם השנייה, מכיוון שמרקס לא מדבר על בעיה של שוויון. הבעיה שלו זה לא שייתנו לכולם את אותו דבר, הבעיה שלו זה מה קורה לאנושיות של מי שמייצר כל הזמן את השיעבוד של עצמו, זה חטא, זה אקזיסטנציאליסטי, הפתרון לזה זה המהפכה, והמהפכה יש לה מבנה משיחי, מכיוון שלאחר המהפכה המציאות משתנה באופן קיצוני. יחסי הייצור, שהם הבסיס של החברה, כפי שאנחנו מכירים אותה, הבורגנית-קפיטליסטית, נשמדים או לנצח, או באופן פרפטואלי, כמו שחשב טרוצקי, זה גם מבנה יהודי. אתם יודעים שטרוצקי הוא כמובן היה יהודי, ותמיד חשבתי עם רעיון המהפכה הפרפטואלית, אותה שהמהפכה קורית כל הזמן, הוא תפיסה מאוד מאוד יהודית, נכון? שבריאת העולם מתרחשת כל הזמן, ושהניסים הם קבועים. אנחנו כל הזמן יוצאים ממצרים. זאת אומרת, פעם בשנה אנחנו חושבים על זה, אבל לא פעם בשנה זה... כל הזמן זה קורה, להבדיל מהזמן הניסי הקתולי, שהוא הזמן הניסי הקתולי, שקוראים את המיסה. הרעיון שאנחנו יודעים מראש, בוודאות בדיוק, מתי התרחש הנס. הנס מתרחש ברגע אחד מסוים, כאשר המאמין נוטל את הלחם ואת היין, והם הופכים באותו רגע באופן ממשי וגשמי ופיזי לבשרו ולדמו של ישו. האגדה נאמר אצלנו שכל דור ודור אדם צריך לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, אם תגידו את הכאילו הזה הוא כפירה בתפיסה הקתולית, זה לא כאילו, זה קורה, נכון שבספר במדבר לא כתוב הכאילו, אלא כתוב אני ואני יצאתי ממצרים. את זה אפשר לפרש בכל אופנים, אני יצאתי ממצרים. הפרשנות הפשוטה זה כי אני צאצא של מי שיצא ממצרים, הפרשנות הלא פשוטה זה שאני יוצא ממצרים עכשיו, הזמן הזה הוא תמידי, הוא פרפטואלי, רק אי אפשר כל הזמן לחשוב על זה, אז לכן יש מועדים. המועד זה הזמן שבו אתה צריך לשים לב למציאות הפרפטואלית שקורית לך כל הזמן. בעיניי זה מרתק לחשוב שהמבנה הבסיסי של התיאוריות הביקורתיות הללו, הפסיכואנליזה שראית, אם אצל מרקס יחסי הייצור הם המציאות. הניכור הוא הפתולוגיה והמהפכה היא האופן שבו אנחנו מרפאים את זה. זה בעיניי מרתק לראות שהמבנה כאן הוא תיאולוגי לגמרי. אנחנו חייבים להניח זמן משיחי כדי שהדבר הזה יוכל לקרות. אצל פרויד זה יותר בקטנה, מכיוון שנכון,
הסכיזופרניה היא החטא, שממנו צריך לגאול את האדם, הפסיכואנליזה היא האמצעי, אבל בסופו של דבר כל מה שאנחנו מצליחים לעשות זה להחזיר את האדם אל החזרה, אל החיים הבורגניים. אז המהפכה היא מאוד מאוד וקטנה, יש את הסרט Analyze This, גם ששם מטפל, זה גם גנגסטר שנכנס למצוקות מאוד מאוד קשות, והוא מגיע לאיזשהו פסיכיאטר כדי, או פסיכואנליטיקאי, סליחה, כדי שיטפל בו, והוא אומר לו, הפסיכואנליטיקאי, מה אתה רוצה ממני? מה התפקיד שלי כאן? להפוך אותך ל-well-adjusted gangster? זאת אומרת, להחזיר אותך להיות העבריין והחוטא שהיית קודם, והתשובה הטובה בכלל שהפסיכים לעזר יכול לתת זה. כן, אבל עדיין, המבנה הוא מבנה שמניח סוג של שבר בזמן, של זמן משיחי, המבנה הוא מבנה תיאולוגי, גם כשהעמדות האלה הן עמדות אנטי-דתיות, מוסדית. המהפכה היא תהליך היסטורי. בסדר, יש וריאציות, אני לא אכנס כאן, השאלה אחת אם המהפכה היא תהליך דטרמיניסטי בהיסטוריה, או שהמהפכה זקוקה לאבנגרד הלניניסטי כדי שיזיז אותה ויתחיל להפעיל אותה, ולהגיע לבעתיתות. טוב, אני אתכנס לקראת סיום. אז דיברנו על זמן משפטי, מתורגני, דיברנו על זמן אסכטולוגי, דיברנו על זמן ניסי, הזמן של הנס שהוא בכלל לא ברור שיש לו מבנה של זמן, זה זמן אכרונולוגי, שפועל בניתוק מהאכרונולוגיה, ולכן זה נס. זה נס כי הוא פועל באופן ששונה מכל הסטרוקטורות האחרות שאנחנו מכירים, כמו הנס הפוליטי שדבר עליו. וזה כשהריבון חורג מכללי המשפט של עצמו. אבן עטר אומר, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, על כן אמרו, זה האור החיים. כל ליל פסח מתבררים כוחות הקדושה מהקליפה ונוספים בעם ישראל, והיא הבחינה עצמה של יציאת מצרים, מוציאם ולא יציאה ראשונה בלבד, אלא כל הזמן. טוב, אז אני אסיים. אני רוצה לחזור לפתיחה שלי, הפתחתי לדבר על הפנומנולוגיה של המשפט, איך חיים בתוך הדבר הזה. אני חושב שזה מחייב אותנו להכיר בזה שכשהמשפט עצמו הוא דתי, וכאן, with all deference, אני אומר את זה בלי ה... המשפט עצמו דתי, היות שמקורותיו הם דתיים, היות שבין השאר הוא עוסק בתכנים דתיים, והיות שאנשים שמחזיקים בו הם אנשים דתיים. אין אנשים שחיים על פי המשפט העברי שהם לא אנשים שמחזיקים גם בדת היהודית. אבל לא אתווכח כאן כמובן עם התזה שהוצגה אתמול, אמיצה ומרתקת בעיניי, קראתי אותה גם בעבר. אז נוצר כאן מתח בלתי פתיר. היכולת של היהדות, באמת מרתק לבחון את היכולת של היהדות להתקיים ואפילו לטפח מתחים פנומנולוגיים לא פתירים. בניגוד למשל לחלוטין ליומרה אטומיסטית של, של, של אקווינס בעבודה אחרת שאני עושה לסדר את הכל, כן? מהמשפט האלוהי, נוצר המשפט הטבעי ואז נגזר המשפט האנושי עם האידיוסקרנטיות שלו, ולא לא ייתכנו סתירות ולא ייתכנו מתחים. יש קוהרנטיות מוחלטת, והקוהרנטיות הזו היא תנאי ללגיטימציה של המשפט, לא כאן. אם זיהוי המתח הזה מדויק, הרי שהיהדות, שאין לה, כמו שאמרתי, מושג עצמאי, כמו קרונוס אצל היוונים, מקיימת יסוד מודרניסטי בגוף החוויה הבסיסית שלה. לא כמערכת, המשפט העברי לא כמערכת עצמאית, אלא כמערכת ששואבת את חיותה, הליבידו והאנרגיה שלה מהחוויה הדתית. זו חוויה של שניות, של קיום סימולטני בתוך שני סוגי זמן, זמן משפטי וזמן אסכטולוגי. זו שניות שאינה קיימת במשפט החילוני, שהמת הזמן שלו סטטי, וגם לא בזמן התהליכי שמזהה את הסטטוס קוו כמצב פתולוגי וזמני. המשפט העברי אינו רואה את המציאות כפתולוגית, אף שהוא מתקיים ונחווה בתוך הקשר שמתייחס למציאות כזמנית. בעיניי, זה המשפט האחרון שלי, היכולת הזו לחיות, להתקיים ולתפקד בתוך שני סוגי זמן באופן סימולטני, הזמן המשפטי והזמן המשיחי, בלי היררכיה ביניהם. זו תפיסת הטרגדיה של הגל. נכון? בלי היררכיה ביניהם, בלי שעושים לאף אחד מהם רדוקציה לשני, היא לא פחות מאשר מרהיבה. מאתגרת כמובן, גורמת למצוקה ומהווה, אבל היא מהווה את אחד ממקורות העומק של הקיום היהודי בתור קיום משפטי.
כאן. תודה רבה על הקשבה. מה דיברנו הזמן?